השיעור באדיבות, אתר יהדות טבעי. כל מרצי חב"ד במקום אחד. שבוע שעבר אנחנו עצרנו קשה לעשות הקדמה עכשיו. שבוע שעבר אנחנו בעצם התחלנו ללמוד פרק א' בתניא, רק לציין לפני התחלת השיעור שהכיבוד נתרם לעילוי נשמת אליהו אילן בן שלמה. אוקיי, אז שבוע שעבר בעצם התחלנו ללמוד תניא, התחלנו עם שאלות. אי אפשר עכשיו לחזור על כל השאלות, אבל עצרנו בשאלה מאוד מאוד גדולה. אחרי שהאדמו"ר הזקן ציין שבגמרא אנחנו רואים שעם ישראל מחולק ל5 קטגוריות, או 3 קטגוריות, סליחה, שהם צדיקים, בינונים ורשעים, ואנחנו כרגע בנקודת הנחה שבינוני זה מי שיש לו חצי זכויות, חצי עבירות. זה על סמך דברי הגמרא שאצל הבינוני יצר טוב ויצר הרע זה וזה שופטן. עכשיו שוב אני מדגיש, אנחנו כרגע בנקודת הנחה שהבינוני זה מי שעושה עבירות, ולפי ההנחה הזו אנחנו נתקלנו בקושי אדיר. איך רבא אמר על עצמו שהוא בינוני, עד כדי כך ששהוא אמר שהוא בינוני, אביי פנה אליו ואמר לו שאם אתה בינוני אז אתה לא משאיר חיים לאף אחד. והבאנו שם כמה הסברים. ההסבר הפשוט הוא, אם אתה בינוני אז אנחנו רשעים, ורשעים נחתמים מיד למוות, או רשע בחייו, רשעים בחייהם נקראים מתים, וכו' וכו'. אז זה פה פחות או יותר עצרנו. עכשיו אנחנו נמשיך. אז שבוע שעבר עצרנו בשאלה אחרת, שיוב, בגמרא בבבא בתרא כתוב שיוב ישב ואמר, ריבונו של עולם, בראת צדיקים, בראת רשעים. מה הפירוש? הוא כאילו אומר ככה, אדם נולד, כבר קבעו לו אם הוא יהיה רשע, או כבר קבעו לו שיהיה צדיק. אז ממילא אין לו, הוא כבר, הגורל שלו נרחץ. ועל זה האדמו"ר הזקן אומר, מה פתאום? במסכת נידה כתוב שיש מלאך שהוא ממונה על ההיריון, וכתוב שהמלאך הזה לוקח את הטיפה, והוא לוקח את הטיפה והוא מעלה אותה אצל הקדוש ברוך הוא, ושם בגמרא כתוב שאומרים האם הוא יהיה חכם, האם יהיה טיפש, האם יהיה עשיר או עני. אני לא זוכר שמה בגמרא אפשר לראות, ושם האדמו"ר הזקן מציין שצדיק ורשע לא ראינו ששמה המלאך הממונה מדבר על זה. למה? כי באמת לא קובעים את זה. למה לא קובעים את זה? כי זה תלוי בבחירתו של האדם. והיות שזה תלוי בבחירתו של האדם, אז מה התכוון יוב שהוא אמר בראת צדיקים, בראת רשעים? השם לא ברא, השם נותן לכל אחד ואחד. ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ואתה צריך להחליט האם אתה בוחר בחיים או חס ושלום בהפך החיים. אבל לבחירה חופשית, ולכן יש גם שכר ועונש. כי אם זה עניין, אז זה מה שהאדמו"ר הזקן רוצה להבין את דברי יוב. אני אגיד לכם יותר מזה, זה קצת דיוק הדין, אבל הוא כדאי לומר אותו בשיעור. אם תסתכלו בתניא פה, בעמוד, לא יודע, אצלכם זה מופיע בעמוד כ"ד, לא? אז כתוב ככה, ולהבין מה שאמר יוב, כתוב בסוגריים בבבא בתרא, פרק א', ריבונו של עולם, בראת צדיקים, בראת רשעים. מה כתוב אחרי המילה רשעים? כתוב חולה. עכשיו האדמו"ר הזקן לא סתם כותב, הוא אמר שפעם הוא התעכב 6 שבועות והתלבט האם נכתוב מילה עם וו או בלי וו.
האדמו"ר הזקן זה תורה שבכתב של תורת החסידות. וכמו שבתורה שבכתב כל מילה מדויקת לחלוטין, גם פה. אז הרבי מדייק למה האדמו"ר הזקן כתב חולה. מה זה חולה? זה באמצע, הוא מרמז על המשך דברי הגמרא. אם תפתחו את הגמרא שם במסכת בבא בתרא, לכאורה אחרי שאיוב אמר בראת הצדיקים בראת הרשעים, מה החברים שלו היו צריכים לומר לו? תגידו אתם? לא, היו צריכים להגיד לו מה פתאום? זה לא דבר שנקבע מן השמיים, זה דבר שתלוי בבחירתו של האדם, ככה היו צריכים להגיד לו, נכון? זה בעצם השאלה שלנו. אבל אם תסתכלו שם בגמרא, מה כתוב בגמרא? יש? זה בדיוק מה שאני אומר לו. אז זה הנקודה. לא, אבל בוא נתמקד על הקטע של צדיק ורשע. צדיק ורשע, גם הרמב"ם אומר שזה תלוי בבחירה החופשית. בהלכות דעות שמה בהתחלה. עכשיו, כאשר איוב יושב, בגמרא כתוב שהגמרא אמרה ריבונו של עולם בראת הצדיקים בראת הרשעים. מה כתוב בגמרא אחר כך? נכון, אבל אחרי הכל בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. זאת אומרת, כאילו הגמרא מסכימה עם הרעיון הזה. הגמרא לא אומרת מה פתאום, זה לא נכון. אז אם ככה, השאלה פה מאוד מאוד חזקה. כאשר אנחנו מודעים שהעניין הזה של להיות רשע או צדיק זה תלוי בבחירתו של האדם, כיצד איוב בא ואומר שזה דבר שלכאורה לפי ההנחה כרגע, דברי איוב, מה הפירוש שלהם? שזה נקבע כבר מן השמיים, מה תהיה? נמשיך הלאה. וגם להבין מהות מדרגת הבינוני, שבוודאי אינו מחצה זכויות ומחצה עוונות. למה בוודאי? שאם כן, איך תאר רבה בעצמו לומר שהוא בינוני? ונודע, דלא פסיק, פומיה, פסיק זה להפסיק, פומיה זה פה. לא פסיק פומיה מגירסה. רבי ישב כל הזמן ולמד תורה. עכשיו שימו לב, זה בכמות. מה באיכות? עד שאפילו מלאך המוות לא היה יכול לשלוט בו. גם אם אדם כמוני, אני אשב מחר, אני אלמד תורה 24 שעות, זה לא אומר שמלאך המוות לא יוכל לשלוט בי. אלא פה אנחנו רואים שרבא לא רק הוא למד בדרגה מאוד גבוהה, בקדושה עילאית ביותר. כל כך היה קדושה בזמן הלימוד שלו, שאפילו מלאך המוות לא יכל להתקרב לכזה בן אדם. אז רבא כל הזמן ישב ולמד תורה, כמו שמעידים עליו שהוא לא הלך 400 בלי תורה, הוא לא הלך 400 בלי תפילין. אז אם אנחנו שוב בנקודת ההנחה שבינוני זה חצי מחצה זכויות מחצה עוונות, זה לא יכול להיות שרבא יעשה כזה טעות גסה על עצמו, לומר על עצמו שהוא בינוני. תגידו שזה ענווה? לא. כי יש כלל שענווה שנקראת שפלות של שקר, זה דבר שהוא דוחים את זה. צדיק אמיתי לא מתנהג בשפלות של שקר. זאת אומרת, הוא בלב שלו מאמין שהוא אדם גדול, אבל לפני כולם הוא אומר לו אני רשע. זה לא נמצא כזו התנהגות אצל צדיקים. לא יכול שצדיק יעשה שפלות של שקר. זה לא מתקבל על הדעת שרבא בעצם בליבו ידע את האמת, ידע את האמת שהוא אדם גדול, רק הוא יעשה מכלפי חוץ, מן השפה ולחוץ, הוא יעשה ענווה שפלות של שקר. זה לא שייך לומר ככה. זאת אומרת, כשרבא אומר שהוא בינוני, הוא חושב את זה באמת. ואם אתה אומר שבינוני זה מחצה זכויות, מחצה עוונות, זה לא יכול להיות. כי לא יכול להיות שרבא חושב באמת על עצמו שהוא כזה. למה? כי אדם יכול לטעות בדברים דקים, בדקויות. הוא יכול באמת מצד הענווה להיות במדרגה מסוימת ולחשוב שהוא במדרגה שהיא פחותה ממנה. אבל אדם בגלל ענווה לא יכול להגיע למצב שהוא מצד האמת יהיה במדרגה מאוד מאוד גבוהה, והוא יחשוב שהוא במדרגה פחותה שהיא באין ארוך למדרגה האמיתית שלו. מצד הענווה אי אפשר להגיע לזה. כמו שהאדם בבין השמשות אפשר להתבלבל האם זה לילה או יום, אבל בחצות היום אי אפשר להגיד עכשיו חושך.
בחצות לילה אי אפשר להגיד שעכשיו יום. אתה לא יכול לעשות טעות כזו גסה. בבין השמשות אתה יכול להתבלבל, יום, לילה, אתה לא יודע. אז לא יכול להיות שבן אדם כמו רבי יעשה כזה טעות גסה לומר על עצמו שהוא בעל עבירות. ושוב, ואי אפשר לומר שזה שפלות של שקר, כי זה גם הנהגה בלתי רצויה. אז מה זה בינוני? לאט לאט אנחנו נתקדם. ואז אומר הרבי כך, אדמו"ר הזקן, הוא אומר, ובכלל, אני לא מבין איך בן אדם יכול להיות בינוני. מה זה הדבר הזה? כי ממה נפשך? אם אני עושה עבירה, אני נקרא רשע. אוקיי? זה קצת מביא לאנשים, הרבה פעמים בשיעורי תורה אנחנו אומרים רשעים, אז אנשים שואלים, כן, אבל הרשעים, רגע, מי זה רשעים? אז אחד אומר לי, זה ברחוב הוא רשע, רגע, ואתה לא רשע? לא. אז רגע, אם אני מדבר לשון הרע, אני רשע או לא? בטח. ברגע שאני מורד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מה זה למרוד בהשם? זה לא רק מי שהולך ברחוב ואוכל לחם בפסח. כתוב בשולחן ערוך שאסור וכך וכך לעשות, ואני במרכאות לא מתייחס למה שכתוב בשולחן ערוך. אני עושה מה שבא לי, אני מורד במלך. אני עובר, איך נקרא אדם שעובר עבירה? נקרא עבריין. אם זה מצוות, אם אדם עבר על עבירה מן התורה, אז הוא נקרא עבריין כי הוא עבר על מצוות עשה או לא תעשה של התורה. ואם אדם עבר על תקנת חכמים, הוא עבריין. ברגע שאני עושה עבירה, אני רשע. עד מתי? עד שאני אעשה תשובה. כשאני עושה תשובה, אני יוצא מגדר של רשע. ומה אני? צדיק גמור. עכשיו בואו ננסה קצת לנתח את זה. זה בעצם דברי הגמרא במסכת קידושין, שהמקדש את האישה על מנת שיהיה צדיק גמור, אז אומרים ספק מקודשת, שמא ערער בתשובה. ואם הוא ערער בתשובה, באמת, אז היא מקודשת בוודאי. למה? כי ברגע שאדם עשה תשובה, הוא יצא מגדר של רשע. ואני אגיד לכם עוד דבר, זה אפילו במצווה לכאורה, אני אתן לכם שאלה. יש עבירות בין אדם למקום, ויש עבירות בין אדם לחברו. עכשיו, כשאני עובר על בין אדם לחברו, אני גנבתי משהו למישהו. זה שאני עושה תשובה זה טוב, אבל אני צריך, חוץ מזה שביקשתי, אני מבקש מחילה מהשם, אני גם צריך להחזיר לו את הגניבה. עכשיו שימו לב, אדם גנב משהו ועכשיו הוא עושה תשובה, הוא צדיק גמור? כן, אבל הוא עדיין לא החזיר את הגניבה. את הגניבה הוא יחזיר אחר כך. זה שהוא צריך להחזיר את הגניבה זה כדי לתקן את הפגם שנעשה בנפש. כי כשאני עושה עבירה יש שני דברים שקורים, אני גם נקרא רשע וגם עשיתי פגם בנפש. כדי לתקן את הפגם בנפש צריך אחר כך אולי לעשות תעניות או לא יודע מה, להביא מקרה של גניבה, להחזיר את הגניבה. אבל עוד לפני שאני מתקן את הפגם בנפש אני צריך לצאת מגדר של רשע. אני צריך להסיר מעצמי את התואר הזה רשע. איך אני מסיר מעצמי את התואר הזה שנקרא רשע? בזה שאני עושה תשובה. מה זה תשובה? תשובה זה לא הנושא של השיעור, אבל להיות שמדברים צריך להגיד את זה. תשובה זה עזיבת החטא. האדמו"ר הזקן באגרת התשובה אומר מצוות התשובה מן התורה היא עזיבת החטא בלבד, ובסוגריים הוא מביא שמה מראה מקום מהלכות עדות בחושן משפט. מה כתוב שם? כתוב שהאדם שמשחק קוביות, בשפה שלנו שהולך לשחק אימורים, אז הוא פסול לעדות. אדם הזה אם הוא יבוא לבית דין ויפקה ויגיד תראו אתמול באמת הייתי בקזינו אבל יצאתי משם עם איסורי מצפון חבל על הזמן, אני בכיתי כל הלילה, הוא הפך להיות כשר לעדות? לא. מתי כן? שהוא לוקח את הכרטיס מועדון שלו והוא קורא אותו. למה? כי זה שאתה בוכה זה לבריאות. אתה מוכן לעזוב את החטא או לא? מתי אתה מוגדר כאדם שעשה תשובה? שאתה עוזב את החטא. זהו, זה נגמר. אתה מתפטר מהדבר שגורם לך לחטוא.
ובכן כתוב שמה שכל הזמן שהוא לא שבר את הקוביות, הוא עדיין פסול לעדות. זה משהו אחר, זה אותו דבר. זה עזיבת החטא. זה עזיבת החטא. אז באותו רגע שעשית את זה היית מוגדר כבעל תשובה, כצדיק גמור, וכשאתה חוטא אתה שוב חוזר לגדר של רשע. עד שמתי? עד שתעשה עוד פעם תשובה. אז בכל אופן נחזור לענייננו. אז האדמו"ר הזקן שואל שאלה פשוטה: אם אני עושה עבירה אני רשע, אם אני עושה תשובה אני צדיק גמור, אז מתי בן אדם בינוני? מתי בן אדם בינוני? מתי זה? אם עכשיו אני עושה עבירה אני רשע, אני עושה תשובה אני צדיק גמור, אז מתי, מה זה ההגדרה זו בינוני? אז לאט לאט. עכשיו שימו לב, הוא אומר ואפילו העובר על איסור קל של דברי סופרים מקרה רשע. למה האדמו"ר כן צריך להגיד את זה? אז ככה, יכלנו לחשוב אולי נעשה ככה: צדיק זה מי שלא עושה עבירות בכלל, רשע זה מי שעושה עבירות ואת כל העבירות, ומה זה בינוני? אולי זה אחד שהוא לא צדיק אבל הוא גם לא רשע. אז למה הוא בינוני? אולי בגלל שהוא עושה עבירות קלות. אז בגלל שהוא עושה עבירות קלות אולי הוא לא צדיק אבל הוא לא רשע, אז הוא בינוני. אומר לא, אם אתה עובר על איסור קל, אפילו איסור קל של דברי סופרים, באותו רגע אתה נקרא רשע. כי כמו שאנחנו נלמד בהמשך, זה שחכמים תקנו תקנה זה לא עושה את העניין פחות חמור. אדרבה, כתוב חמורים דברי סופרים מדברי תורה. זה אנחנו נראה בעזרת השם בפרק ח' בתניא. מה הפירוש חמורים דברי סופרים מדברי תורה? אני רוצה להגיד משהו שזה בקצרה, כי אנחנו בעזרת השם נפגוש את זה בפרק ח' בתניא. אנחנו נלמד בתניא בהמשך בעזרת השם שבעולם, העולם מחולק לשלוש קטגוריות. למשל, הקולה שיש על השולחן הוא לא דבר אסור, הוא גם לא מצווה, זה לא קדוש, זה קולה. זה נקרא בלשון החסידות קליפת נוגה. זה קליפה, כי זה לא קדושה. נוגה יש בזה קצת אור, נוגה בארמית זה מלשון אור, מעורב בזה קצת אור, ובכן בפוטנציאל אני יכול להעלות אותו לקדושה. אבל יש דברים שהם אסורים, כמו בשר טרף או אורלה. אז איך זה? זה 3 קליפות הטמאות. זה אסור, אין להם עלייה לעולם. זה דבר שאני צריך לדחות אותו. עכשיו שימו לב, לפעמים חכמים באים ופוסקים על משהו שהוא אסור, אבל בבריאה שהשם ברא אותו לא היה אסור. חכמים עשו חומרה, באו, החמירו ואמרו למרות שהתורה מתירה את זה, אנחנו אוסרים את זה. אז יש חקירה בחסידות, האם כשחכמים באים לאסור אותו, הדבר המותר הזה, האם בעצם הוא עדיין משתייך לקליפת נוגה? זאת אומרת, זה לא הופך להיות איסור חפצה. החפץ עצמו לא הופך להיות אסור באמת, זה איסור גברה. הוא בעצם מותר, רק אוסרים על הגברה, הגברה זה אני, מלשון גבר, אוסרים על הגברה להשתמש בו, אבל הוא לא אסור, זה איסור גברה ולא איסור חפצה. זאת אומרת, ההנחה הראשונה היא לומר שלמרות שחכמים אסרו אותו, הם לא שייכו, הם לא גמרו לו שהוא עכשיו הפך להיות 3 קליפות הטמאות. אבל יש דעה שנייה שאומרת שמה? שזה לא ככה. יש דעה שנייה שאומרת שברגע שחכמים אוסרים משהו, זה הופך להיות איסור חפצה. זאת אומרת, הוא הופך להיות, הם משנים לו את הסטטוס. עד עכשיו הוא קיבל את החיות שלו מקליפת נוגה, ועכשיו הוא הופך להיות 3 קליפות הטמאות. והדעה, הרווחה זה שככה, שזה בעצם שחכמים פוסקים על משהו שהוא אסור, הם הופכים אותו ל3 קליפות הטמאות. ועכשיו אנחנו נבין למה כתוב חמורים דברי סופרים יותר מדברי תורה. למה? כי התורה קבעה שהדבר הזה הוא קליפת נוגה. חכמים יש להם כוח עצום, שהם מסוגלים
לפעול על דבר שלמרות שהתורה אמרה עליו שהוא קליפת נוגה, הם הופכים אותו לשלוש קליפות הטמעות. זה הפירוש חמורים דברי סופרים מדברי תורה, כי דברי תורה קבעו שזה קליפת נוגה, וחכמים עם הכוח שלהם מצליחים לעשות שזה קליפות הטמעות. ובכן מכאן אסור לזלזל, להגיד בגלל שחכמים אסרו זה לא נורא. מה פתאום? ברגע שחכמים אסרו את זה, אז זה איסור חמור. ובכן אם אתה עובר על איסור אפילו קל של דברי סופרים, באותו רגע אתה נקרא רשע. ובינוני הוא לא רשע. אז מה זה אומר? שהבינוני אפילו איסור קל של דברי סופרים הוא לא עובר עליו. אז קודם כל אנחנו מבינים שבינוני זה לא בדיוק כמו שחשבנו. לאט לאט נתקדם. כי אם אדם עושה עבירה הוא רשע, ואפילו אם זו עבירה קלה הוא רשע. ואם אתה אומר על בן אדם שהוא בינוני, סימן שהוא לא עשה עבירה. ממשיכים הלאה. ואפילו מי שיש בידו למחות ולא מיכה, נקרא רשע בפרק ו' דשבועות. שימו לב מה האדמו"ר הזקן אומר, שאם אדם רואה מישהו עושה עבירה, הוא היה צריך למחות בו והוא לא מיכה בו, אז הוא נקרא רשע. זאת אומרת שהבינוני הוא לא עובר על איסורים קלים של דברי סופרים. אם יש לו הזדמנות להוכיח יהודי, כמובן בדרכי נועם ובדרכי שלום, הוא עושה את זה. וכל שכן וקל וחומר מבטל איזו מצוות עשה. אם אדם מבטל מצוות עשה הוא ודאי רשע. אם אדם, לא מדובר על מישהו שהוא אנוס, כן? אדם למשל במקום לקום בבוקר בזמן ולומר שמע ישראל, שזה מצוות עשה מן התורה ויש זמן קריאת שמע, הוא העדיף להמשיך לישון במזיד, אז הוא ביטל מצוות עשה מן התורה. וכשאני מבטל מצוות עשה מן התורה, כמה שזה נשמע קצת מרחיד, אני מוגדר כרשע. אז הבינוני הוא בוודאי לא מבטל מצוות עשה. ואז הוא אומר, כמו כל מי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, דרשו רבותינו זיכרונם לברכה, כי דבר השם בזה, החטא תיכרת, כתוב פה בגומר, המשך הפסוק הוא זה הנפש האי מהמאה. ופשיטא דמקחה רשע תפי, ודאי שאם אדם מבטל, תראה כיף אנחנו קצת נעצור פה, אז אם אדם מבטל מצוות עשה, וקל וחומר אם הוא מבטל לימוד התורה, ודאי שהוא נקרא רשע בצורה יותר חמורה מזה שעבר על סתם דברי סופרים או איסור קל דרבנן. עכשיו בואו קודם כל נעצור פה. אמרנו ככה, שמי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, שימו לב לביטוי החמור שחכמים אומרים עליו, דבר השם בזה. השם הזה, אדם כזה עושה ביזיון לדבר השם. ומה אומרים עליו? החטא תיכרת הנפש ההיא מהמאה. קורטים אותו מהקדוש ברוך. זה חמור, כאילו מה עצבים? עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה. פעם באחד הדרשות, השיחות, המאמרים שלו, הרבי הצביע על שאלה הרבה יותר חזקה. הוא אומר, בעניין הזה של לימוד התורה יש קיצוניות. למה? מצד אחד אמרו ככה, שמי שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק בה, אפילו 5 דקות, אז עליו נאמר הביטויים החמורים שהזכרנו קודם. מצד שני כתוב שמי שלא יכול לעסוק בתורה, אז מספיק לו פרק אחד שחרית ופרק אחד ערבית. ולפי רבי שמעון בן יוחאי, אפילו השמע ישראל יכול להוציא אותו מידי חובה. עצם העובדה שהוא אומר שמע ישראל בבוקר ושמע ישראל בערב בתפילה, זה מוציא אותו בידי חובה של לימוד תורה. אז הרבי אומר, אני לא מבין. למה אתה כל כך מחמיר עם מי שיכול לעסוק בתורה, ואתה כל כך מקל עם מי שלא יכול לעסוק בתורה? מה זה הקיצוניות הזו? אז אני אגיד לכם, כי זה דברים שחייבים להסביר אותם, לא סתם לומר אותם ככה. התורה נקראת משל הקדמוני.
משל הקדמוני. מי זה קדמוני? זה קדמונו של עולם, זה השם. מה זה משל? מטרת משל זה כאשר יש לי נמשל שאני רוצה להסביר למישהו ואני חושב שהוא לא מסוגל להבין את הנמשל, אני משתמש במשל על מנת שהוא יבין את הנמשל. כן, ככה מלמדים ילדים בכיתה, ככה מלמדים בישיבה, משל. אני נותן לך משל שדרך המשל תוכל להבין את הנמשל. למה אני קורא לתורה משל הקדמוני? זה המשל של קדמונו של עולם. דרך התורה, השם הוא הנמשל, התורה זה המשל שדרכו אני תופס את הקדוש ברוך. דרכו אני מתחבר, אני מתייחד עם השם. אז עכשיו השאלה היא ככה, עד כמה אני מחויב ללמוד תורה? אז שימו לב. מסביר האדמו"ר הזקן באחד המאמרים שלו, שיש נשמות גבוהות ויש נשמות נמוכות. הנשמות שהן נשמות גבוהות, אפילו אני חושב שזה לא קשור לגבוה או נמוך. יש נשמות שהנמשל, שהחלק בנמשל שמתואם לנשמה שלהם הוא גדול מאוד. ובכן, אנשים כאלו, ההשגחה העליונה סדרה שיש להם הרבה זמן פנוי ביום. הרבה זמן פנוי. למה? היות שיודעים שיש להם הרבה נמשל, אז השם נתן להם הרבה זמן פנוי ללמוד את המשל. זה מה שאומרים למשל, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. צריך להגיע לגן עדן עם גמרא ביד. אבל השאלה היא ככה, כשאנחנו פותחים את הגמרא בעולם האמת ואתה קורא שור נגח בפרה, שימו לב, שמה זה מושגים שלא מכירים אותם. אין שור שמה, אין חמור. אז לכאורה, מה התורה הזו עוזרת לי שם? לא. כשאני מגיע עם מסכת גמרא בגן עדן, או ספר תניא, אני מגיע עם המשל. בגן עדן מחכה לי נמשל, אור אלוקי. אומרים לו, אדוני, אתה רוצה... הנה, זה המחלקה שלך. אז לפי המחלקה שלך יש לך כך וכך וכך נמשל. איפה המשל? זאת אומרת, לא למדתי תורה כל החיים שלה. אז רגע, אתה בלי משל? אז אי אפשר לקבל נמשל. זה לא עונש. זה כאילו אני אכניס אותך עכשיו לוועידה עם סינים. למה? שתשתמם כל היום? שלא תבין כלום? אי אפשר להכניס אותך שם. צריך לעשות אותך בגלגול, צריך לעשות בלגן. אתה לא יכול, אפשר להיכנס, אבל אתה לא תבין כלום, כי יש משל שיעזור לך להבין את הנמשל. זה הפירוש אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. עכשיו שימו לב, בהתאם לנמשל, לאור האלוקי, שכל נשמה יש לה את החלק שלה. זה הפירוש ותן חלקנו בתורתך. אז ככה הוא צריך ללמוד משל. עכשיו שימו לב, אם אדם רואה שכל היום הוא טרוד בפרנסתו, ובאמת אין לו זמן פנוי ללמוד תורה, יש לו בבוקר קצת ובערב קצת, אבל רוב היום הוא עסוק, הוא אדם עסוק. זה בהשגחה פרטית, כי בשמיים אין לו הרבה נמשל. זה לא חיסרון, זה לא גירעון, זה כל אחד בחלק שלו. ובכן הוא גם לא זקוק להרבה זמן ללמוד את המשל בעולם. ובכן באמת אדם כזה, מספיק לו שחית וערבית. אבל אם עכשיו אני רואה שברוך השם לא יודע מה, אדם מפרנסים אותו, או שפרנסתו בא לו בקלות, ויש לו הרבה זמן פנוי, זה אומר שיש לו הרבה נמשל. ובכן השם, היות שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו, הוא לא בא בהפתעה עם בריאותיו, היות שהשם יודע שיש לי הרבה נמשל, הוא נתן לי הרבה זמן פנוי להתעסק עם המשל. עכשיו שימו לב, אם עכשיו יש לי זמן פנוי, מה זה אומר? שהשם אומר לי עכשיו יש לך הזדמנות, יש לך זמן תלמד את התורה, זה המשל, ואז תוכל להתייחד עם הנמשל, שזה הקדוש בו, המשל הקדמוני. דרכו, דרך התורה תתייחד עם עצמות, עם השם יתברך. כשאני בוחר במקום זה להתיישב על הספה רגל על רגל ולפטפט עם החבר שלי שטויות, דברים שאין להם סתם לבטל את הזמן, אז אני מוותר על המשל. מה אני אומר להשם? אתה עכשיו נתת לי הזדמנות להתחבר אליך דרך המשל, להתחבר עם הנמשל שזה אתה, ואני מעדיף לוותר על החיבור הזה. זה הפירוש כדבר השם בזה. אתה מבזה את האמצעי שהשם נותן לך, כך תתחבר אליי, ואתה אומר לא עכשיו. למה? אני עסוק.
במה אתה עסוק? אני מגרד ככה באצבעות. אני רוצה קצת לדבר עם החברים שלי. ובכן, מה אני עושה? אני בעצם מבזה דבר השם. כי התורה זה הקדוש ברוך הוא. אורייתא וקודשא ברכו כולו חד. ממילא כשאני עכשיו יש לי הזדמנות ללמוד תורה ואני מוותר על הזכות הזו, אני אומר להשם, אני מוותר על החיבור איתך. ובכן מה שכתוב אחרי זה, החטא תיכרת הנפש ההיא, זה לא עונש. מה זה? תוצאה. הייתה לי עכשיו הזדמנות להתחבר ואני מוותר על החיבור. אז זה שאני מוותר על החיבור, אני מבזה דבר השם, וזה שאני עכשיו נאמר עליי החטא תיכרת הנפש ההיא מהמאה, זה לא שהשם עצבני, לך מפה, מה פתאום? אני לבד ויתרתי על החיבור, התנתקתי לבד. ואם אדם עושה את זה, ודאי שהוא נקרא רשע. והבינוני הוא לא רשע. מה זה אומר? שאפילו ביטול תורה הוא לא עובר עליו. מה זה אפילו? אז הרבי אומר דיוק מאוד מאוד יפה. קודם כל, מצוות עוון ביטול תורה זה אחד העוונות שמאוד מאוד קשה להינצל ממנו. מה הראיה? מסכת ברכות. מסכת ברכות אומרת שאם אדם רואים שאיסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. תתחיל לעשות חשבון נפש, מה עשית? ואולי תגיע למסקנה שאתה יכול לתלות את כל האיסורים שלך בעוון פלוני ופלוני. אומרת הגמרא, פשפש ולא מצא. והוא חיפש את העבירות ולא מצא עבירות. או אולי הוא לא מצא עבירות כאלו שמצדיקים איסורים כל כך גדולים. אז אומרת הגמרא, יתלה בביטול תורה. אז תתלה את כל האיסורים שלך בביטול תורה. מה מדובר פה? מדובר פה שזה עבירה שוודאי יש לך אותו. לא מצאת עבירה, אז תתלה בזה ביטול. כי למה? כי ביטול תורה בוודאי עברת על זה. זאת אומרת, הגמרא לוקחת בנקודת הנחה שביטול תורה זה עבירה שבוודאי עברת עליה. אם בוודאי, זאת אומרת שזה דבר שהוא כל כך קשה להינצל מעוון כזה, שלגמרא הקדושה ברור שעברת על כזו עבירה. אז אם ככה, אדם אם הגמרא בעצמה אומרת שזה עוון כל כך שקשה להינצל ממנו, אז למה אם אני עובר עליו אני נקרא רשע? זה לא אשמתי. אז הרבי אומר שיש עוד גמרא בבבא בתרא. כתוב שמה, יש 3 עבירות שאין אדם ניצול מהם בכל יום. אבק לשון הרע, עיון תפילה ערעור עבירה. אז שימו לב, המהרש"א במקום אומר, אם אתה מדייק בגמרא, כתוב אין אדם ניצול בכל יום מ3 עבירות אלו. אבל מה זה אדם? אבל אם בלשון המהרש"א הוא אומר שאם אדם באמת יתאמץ לעבוד את השם עד כדי כך שהוא יקמו דומה למלאך, אז הוא יוכל להינצל מהעבירות הללו. בלשון יותר פשוטה היא ככה, מה שכתוב ש3 עבירות אלו אין אדם ניצול בכל יום מאותם עבירות, אומר הרבי בלי מאמץ יתר. אם אדם באמת לא מתאמץ, אז 3 עבירות הללו אי אפשר להינצל מהם בכל יום. אבל במאמץ יתר, אם אדם מתאמץ, הוא יכול להינצל גם עם אותם עבירות. אבל בשביל זה צריך המון לעבוד על עצמו, המון להתייגע, המון להילחם, המון. אותו דבר, למרות שעוון ביטול תורה זה עוון שמאוד מאוד שכיח וזה עוון שמאוד קשה להינצל ממנו, אבל אם אדם באמת עובד על עצמו במאמץ יתר, בהגיעת נפש והגיעת בשר, הוא יכול להגיע למצב כזה שאפילו עוון ביטול תורה, שזה כל כך קשה לו לעבור עליו, הוא לא עובר עליו. וזה הבינוני. הבינוני הוא לא עושה עבירות, כי מי שעושה עבירה נקרא רשע. לא משנה אם הוא עובר על איסור קל של דברי סופרים, בוודאי אם הוא מבטל תורה, בוודאי אם הוא מבטל מצוות עשה, בוודאי שהוא נקרא רשע. ואם אתה קורא לבן אדם בינוני, סימן שאין לו עבירות. אנחנו נצטרך אחר כך להסתדר עם הגמרא, שהגמרא אמרה שצדיקים זה רוב זכויות ומיעוט עוונות. נצטרך להסתדר עם מה אנחנו נסתדר איתה. האדמו"ר הזקן נסתדר איתה. אבל כרגע אנחנו עכשיו
עברנו פאז, עברנו הילוך, שבינוני לא עושה עבירות. ועכשיו אנחנו יכולים לענות על השאלה שלנו. איך רבא אמר על עצמו שהוא בינוני? לא אמר שהוא עשה טעות? לא. לא אמר שזה שפלות של שקר? גם לא. מתי כל השאלות הללו הם באמת, יש להם, מתי זה מפריע לנו שרבא אמר שהוא בינוני? זה כשהתחלנו ללמוד תניא. כשהתחלנו ללמוד תניא חשבנו שבינוני זה מי שעושה עבירות. ואז בגלל שחשבנו שבינוני זה מי שעושה עבירות, מאוד הפריע לנו איך רבא טעה ואמר על עצמו שהוא בינוני. אבל עכשיו שראינו שבינוני זה כזה אדם שלא עושה עוון ביטול תורה, עכשיו למרות שזה אכן טעות, וזה יוסבר בפרק י"ג בתניא, לא עכשיו, אבל עכשיו אנחנו מבינים באמת איך באמת רבא יכל לעשות כזאת טעות לומר על עצמו שהוא בינוני. כי בינוני זה אדם מאוד מאוד נעלה. ובכן הוא באמת יכל למרות שהוא היה צדיק לחשוב שהוא בינוני. כי באמת ההבדל בין בינוני לצדיק הוא הבדל עצום עדיין, אנחנו נראה אחר כך. אבל סוף סוף הבינוני הוא איש נעלה ביותר. ובכן אצלו זה היה הנבה. ומצד הענבה, למרות שהוא היה צדיק, הוא יכל לחשוב שהוא בינוני. כי בינוני לא עושה עבירות. אומרים שהצדיק הלל מפריץ', שהוא למד את התניא, שהוא הגיע לחסידות חב"ד, אז הוא למד תניא, והוא הגיע לקטע הזה. ואז הוא אמר, עד עכשיו חשבתי שאני צדיק. עכשיו הלוואי בינוני. אומרים בדיחה שפעם, דרך אגב, אני רוצה לומר לכם, פעם הרבי הסביר על מדוע היום כדי לשרוד ביהדות חייבים את תורת החסידות. למרות שלכאורה באמת בדורות קודמים היו אנשים שהיו שומרים על הקלה כחמורה, ולא בלי חסידות. בלי חסידות. אז הרבי פעם נתן משל, הוא אמר ככה, בטבת מאוד קר. מאוד קר. אולי בארץ לא, אבל ברוב העולם כן. אבל גם בארץ טבת זה קריר. בטבת השקיעה היא מאוד מוקדמת. ובכן, איך אדם חי בטבת? כל הזמן הוא מפעיל חימום בבית, וכל הזמן האור דלוק. כן, כל הזמן. ששוב, בארץ הקור והחום פה הוא לא קטלני, אבל סתם דוגמה, כן? בוא ניקח דוגמה של ימינו. אתה תלך אפילו למוסקבה. אז בחורף, או בסנט פטרבורג, אז בחורף הזריחת החמה היא ב-10:30. נץ החמה 10:30 בבוקר. שקיעה ב-3. ומינוס 40 ברחוב. אז איך אתה חי? כל הזמן עם אור, כל הזמן עם חימום. שמגיע הקיץ זה הפוך. הזריחת החמה ב-3 לפנות בוקר, יש אור, שקיעת החמה למחרת ב-2 לפנות בוקר. יש לילה שעה. וכמה בחוץ? 40 מעלות, 37 מעלות. אז איך אתה חי? אז בלי חימום. אתה פותח חלונות. ובלי אור. בסדר. אז הרבי אומר ככה, תתאר לעצמך שמישהו בסנט פטרבורג, בטבת, יפתח את כל החלונות, ויחבא את כל האורות. יאמרו לו, מה אתה עושה? הוא אומר, תראה, אני בתמוז, איך אני חי כאן? איך בתמוז חייתי פה? חייתי בלי אור וחלונות פתוחים? ככה אני רוצה להמשיך לחיות בטבת. זה משל מצחיק, נכון? אומר הרבי אותו דבר. פעם הרחוב היה מואר. פעם לא היה אייפון 6, גלקסי 8, 100 ג'יגה גלישה, לא היה כל זה. אז באמת פעם העולם היה כמו תמוז, היה חם בעולם, היה הרבה אור יהודי. ובאמת אז לא היינו זקוקים לחימום הזה, לחסידות. יכלנו להסתדר בחסידות. אבל היום בעולם טבת, חושר יחסי הארץ, ערפל לאומים, יש הרבה פיתויים, יש דברים שאפילו דברים מבהילים בעולם. כן, לא כל אחד, איך אומרים, אידה איניש בנפשה, כל אחד יודע בדיוק בעצמו עד כמה היום העולם הוא מפתה והוא מסוכן. היום אנחנו חיים בחורף,
אם אתה תחיה בלי חימום ובלי אור, אתה לא תוכל להתקיים. ובכן היום, כדי באמת להיות יהודי ששומר על המחשבות שלו, שומר על הדיבורים שלו, שומר על המעשים שלו, אנחנו חייבים להצטייד באור מיוחד. זוהי תורת החסידות. למה פעם זה לא היה? כי פעם לא היה צריך. לא היה צריך. אלא כתוב כל דבר יפה בעיתו. כתוב כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, ניתן למשה מסיני. אלא מה? זה ניתן לו בתרכיז. עכשיו, במהלך הדורות, לאט לאט כל מה שמשה קיבל מתגלה. על ידי תלמידי חכמים שמחדשים חידושים ומתגלה. ובכן חסידות זה גם היה בהר סיני, אבל זה היה בהלם. מתי השם מחליט לגלות? כאשר הוא מרגיש שהעולם זקוק לזה. כל חידוש תורה, תורה מלשון הוראה. כאשר העולם לא זקוק להוראה שיש בחידוש תורה שהולך להתגלות, אז השם לא מחדש אותו, לא מגלה אותו. ברגע שהעולם זקוק לזה, זה מתגלה. זה בדיוק העניין. למה פעם לא היה חסידות? כי לא היה צריך. פעם היה גמרא? לא, היה משנה. חכמים, התנאים הקדושים שהם למדו משנה, הם ראו ב4 שורות של המשנה את כל הגמרא. אנחנו לא, אם אנחנו קוראים את המשנה אנחנו לא מבינים, ואנחנו זקוקים לאמוראים שבאו ומסבירים לנו מה המשנה התכוונה. אז אחד יגיד, מה פתאום? עד לפני 2000 שנה לא היה גמרא? לא לומד גמרא. אבל פעם לא היה צריך, עכשיו צריך. פעם לא היה צריך חסידות, היום צריך חסידות. אז זה מה שהוא אומר עכשיו. בינוני זה אדם ששומר על המחשבה, דיבור ומעשה. 24 שעות, הוא לא מבטל תורה. אנחנו נלמד אחר כך שהבינוני הוא גם לא חושב רע על יהודי אחר. הוא לא מתנקם. הוא לא מחזיר רע לזולת. אנחנו תכף נראה בעזרת השם בכל הדברים. אז בואו נמשיך הלאה. אז עכשיו יש לנו בעיה. למה? כי אנחנו הגענו למסקנה שבינוני לא עושה עבירות. אבל מקודם אמרנו בגמרא שצדיק זה רוב זכויות, מיעוט עוונות. בינוני זה חצי חצי, רשע זה רשע. אבל פה אתה אמרת לי שבינוני לא עושה עבירות, והאדמו"ר כן הוכיח את זה. אז איך זה מסתדר? אז הרבי אומר אל תיבהל. הוא אומר ככה, יש מה שנקרא שם התואר ויש מה שנקרא שם המושל. אני אסביר. שם המושל, זה בא מלשון השאלה. זה כמו עכשיו אני אקח פלאפון של מישהו, תשיל לי אותו בבקשה לשתי דקות. הפלאפון הוא לא שלי, הוא שלך. אני רק משיל אותו ממך אליי לכמה שניות. אני משתמש בו. אני משתמש בדבר שהוא לא שלי. אותו דבר. יש מה שנקרא צדיק מלשון שהוא זכאי, שהוא יצא עם צדק. שאדם הולך לבית דין של מעלה ובודקים מה האיזון השנתי שלו, אז אם רואים שבאמת הוא עשה רוב מצוות, רוב זכויות ומיעוט עוונות, הוא נקרא צדיק, אבל לא צדיק באמת. צדיק זה מי שאין לו יצר הרע, אנחנו תכף נראה. הוא לא עושה עבירות. אז למה אני קורא לו צדיק? הוא יש לו עבירות. צדיק מלשון צדק, שהוא יצא זכאי בדין. הוא יצא בצדק. אבל איזה צדיק זה? זה על שם המושל. הוא משיל מהצדיק האמיתי את השם שלו. בעצם צדיק על מי זה הולך? על מי שאין לו עבירות. ואנחנו נראה על מי שאין לו יצר הרע. אבל מי שיעשה זכאי בדין, כי הוא רוב זכויות מיעוט עוונות, משיל מהצדיק האמיתי את השם הזה, את התואר שלו צדיק, והוא משתמש בו. אז מי שאין לו עבירות ואין לו יצר הרע, הוא נקרא צדיק על שם התואר. זה התואר האמיתי של צדיק. ומי שהוא צדיק על שם שהוא יצא זכאי בדין, צדק בדין, אז הוא נקרא צדיק על שם המושל. הוא משיל מהצדיק את השם שלו, הוא משיל ממנו את התואר שלו, והוא נקרא צדיק, אבל זה לא שם התואר, זה שם המושל.
ועכשיו זה מסתדר. ובכן זה תלוי איך אני מסתכל, על פי פנימיות התורה או על פי... וזה לא סתירה. זה לא סתירה. תכף אנחנו נראה כל מיני דברים, אבל זה לא סתירה. אומרים שפעם, אולי זה קצת יביל כמה חלק מהציבור, אבל הרבי רש"ב אמר פעם, דרך אגב הוא היה מאוד מאוד בידידות עם החפץ חיים, הם היו ממש ידידים, יש המון סיפורים שהם הלכו, הם עשו הרבה פעילות ביחד וכו' וכו'. אבל הרבי רש"ב אומר שבינוני, החפץ חיים היה בינוני. הלוואי בינוני עלינו, כן? כמובן שיש כמה דרגות בבינוני, אבל לא עכשיו. זה כשנגיע לבינוני בתניא אנחנו נדבר על זה. אז אומרים בדיחה פעם ששתי ילדים שיחקו ביניהם, אחד היה חסיד חב"ד והשני היה ליטאי. והחסיד חב"ד אומר לליטאי, אתה יודע, שמעתי מאבא שלי שהחפץ חיים היה בינוני, אבל הוא למד בינוני בגמרא שמה עושה עבירות. אז הוא התפרץ, מה? ככה אתה מדבר על החפץ חיים? אתה לא מתבייש? מה אתם חושבים את עצמכם? רק אתם יש לכם צדיקים. אז הילד החסידי אומר לו, רגע, אתה יודע מה זה בינוני? הוא אומר לו, מה זה? הוא אומר, זה אדם ששומר על המחשבה, דיבור ומעשה 24 שעות ביממה. אומר לו הליטאי, אין כזה בן אדם. אין כזה, מה? אז זה תלוי על מה אתה מדבר. אם אתה מדבר בגדר ההלכתי, אז באמת צדיק זה רוב זכויות מיעוט עוונות. אבל אם אתה מדבר על אני פעם אפילו קראתי שהצדיק אייזיק מאומלה היה אחד החסידים הגדולים של חב"ד, קראו לו אייזיק מאומלה. אבל הוא לא סתם חסיד, זה אנשים שהיו בעלי מדרגה. ואומרים שפעם בל"ג בעומר הוא הסתובב בבית קברות והוא היה מוטרד כולו. והוא קרא לחברה קדישה, הוא אמר יש פה בעיה. יש אדם בבית דין של מעלה שעושים לו צרות ואנחנו צריכים להציל אותו. מה? הוא אומר, כשהילדים קברו אותו, הם כתבו על המצבה שלו תוארים, צדיק, קדוש וכו' וכו'. הגיע למעלה, אומרים, אתה לא ככה. אז למה כתבו לך את זה? הוא אומר, כבר הוא לא יכול להיכנס, עושים לו בעיות שם. אז מה הוא עשה? הוא הביא את החברה קדישה ומחקו את כל התוארים ועשו טקסט חדש שהוא נורמלי, והוא אומר, עכשיו הוא בסדר. תראה, צדיק, זה חמוד להגיד למישהו צדיק, כן? צדיק, אבל מה זה צדיק? זה לא שהוא השם, שמה זה עולם האמת, אין משחקים. אתה מבין? זה לא... אז בואו נמשיך. אז הוא אומר ככה, עכשיו בואו נראה את זה במילים. והרמה דאמרי בעלמא, מה שהעולם אומר שמחצה על מחצה זה מקרא בינוני ורוב זכויות נקרא צדיק. אז אומר לו, זה על שם המושל לעניין שכר ועונש לפי שנידון אחר רובו, ומקרה צדיק בדינו מאחר שזוכה בדין. אבל לעניין אמיתת שם התואר והמעלה של מעלת ומדרגת חלוקות צדיקים ובינונים, אמרו רז"ל צדיקים יצר טוב שופטן, שנאמר וליבי חלל בקרבי. על מי זה נאמר? על דוד המלך, שאין לו יצר הרע כי יהרגו בתענית. אז גם על זה אפשר לדבר קצת, אולי נגיד. עכשיו כשאומרים ליבי חלל בקרבי, זה יכול להיות או מחלל מלשון ריק או מלשון מת. אז פה דוד המלך אומר שהוא הרג את היצר הרע שלו. אנחנו נלמד אחר כך שהשאיפה של החסידות היא לא להרוג, היא לתקן, היא להפוך אותו, אבל זה לא עכשיו, לא נקדים את המאוחר. אבל אולי אני אגיד משהו שזה כן שייך לעבודת השם. והרבי רש"ב אמר שבתניא מותר להאריך בהסברים כשזה נוגע לעבודת השם. פה הוא אומר שהוא הרג את היצר הרע שלו בתעניות. אני שואל, מה הקשר בין תענית להריגת היצר הרע? אז בואו נלך לאט לאט. כתוב
רבנו יונה למשל, יש לו ספר שנקרא שערי תשובה, ושם הוא מביא איך בן אדם באמת יכול להחליש אצלו את התאווה. אנחנו כולנו יודעים שיש לנו תאוות, תאוות אכילה, תאוות ממון, תאוות וכו'. כל אחד יש לו תאוות. איך אדם יכול להחליש את התאוות שלו? אז הוא אומר ככה, על ידי עדר השימוש. זה כמו למשל שחיר. אם אתה לא מתאמן, אדם שהיה למשל עם גבס חצי שנה, השחיר של היד נחלש והוא לא מתפקד. מה הפירוש? הנפש הבהמית שלנו, כל פעם שהוא רוצה משהו, למשל הוא רוצה דבר תאווה, ואנחנו נותנים לו את זה, הוא רוצה כל הקר מיד. אז מיד אנחנו רצים למכולת, בוטרים, עכשיו בוחרים את הכי קר, עושים ככה, כן? הכי קר, ואז בוחרים, מי עושה ככה? הנפש הבהמית, לא הנפש אלוקית. הוא רצה קולה, בוא כך מיד. עכשיו ברגע שהוא רצה משהו ונתתי לו במקום מה שהוא רצה, אני חיזקתי אותו. זה נקרא בלשון החסידות תוקפה דגופה חולשה דנשמתה. זה זוהר דרך אגב. חכמי המוסר, טוענת החסידות, לא הבינו את הפסוק הזה כמו שצריך. הם אמרו לך, היות שכתוב בזוהר תוקף הגוף גורם לחלישות הנשמה, צריך להרוג את הגוף, לא לתת לו אוכל כלום. אומר האדמו"ר הזקן, החסידות אומרת לא יכול להיות שזה הפשט של הזוהר. למה לא? כי יש רמב"ם שאומר היות וגוף בריא מדרכי השם הוא. אז אי אפשר לומר שהזוהר התכוון תהרוג את הגוף, תהיה חולה. מה פתאום? מה זה תוקפה דגופה? זה לא עצם הדבר, זה הצורה שבה אתה נגרר אחריו, התוקף הזה, ההתלהבות, זה שאתה לעוט אחרי העולם הזה. מה זה עושה לך? היות שאתה מכניס את כל התוקף שלך בחומריות של העולם, זה מחליש אצלך את האלוקות. כל אחד יודע שאחרי שעושים 50 סלטים בשבת, לך תלמד עכשיו תורה. אתה לא יכול לזוז. למה? כי תוקפה דגופה חולשה דנשמתה. כמובן. תוקפה דגופה חולשה דנשמתה. מצד שני, אם אני אחנך את הנפש הבהמית שלי, אתה רוצה קולה? בסדר, אני אתן לך קולה. אבל לאט לאט, תירגע. לא כל מה שאתה רוצה מתי שאתה רוצה. רגע, יש פה בעל הבית. רגע. על זה נאמר, אל תהיה כסוס כפרד. אומרים פעם סיפרו לבעל שם טוב שהיה כפרי, חסיד אחד עבר וראה כפרי שאומר לסוס שלו, שלא תחשוב שאני נותן לך לאכול כדי שאתה תהנה מהאוכל. אני נותן לך אוכל כדי שאתה תמשיך למשוך את העגלה שלי. כשהבעל שם טוב שמע את זה, הוא נכנס לדבקות עצומה. הוא אומר, מה אומר? אותו דבר. זה שנותנים לך רשות לאכול לחם וסלטים, זה לא כדי שתהנה, זה כדי שתמשיך למשוך את העגלה. אז הנקודה היא, אומר, ברגע שהיצרה שלי רוצה דבר, ואני אומר לו, רגע, אתה תקבל, או לא תקבל, או תקבל מתי שאני אחליט. כן, כל דבר זה טכניקה קשה. למשל, נותנים לך עכשיו צלחת. אתם מכירים, עכשיו אתה באירוע, מורידים צלחת וכולם פרוק. מה קרה? אז הוא אומר, אם אתה תגיד, רגע, אני אקח, אבל עוד מעט. או שאתה לא תיקח. אתה לאט לאט מחליש את הנפש הבהמית. אתה מחליש את החומריות שלו. וככה הוא לאט לאט, אתה גומר את הכוח שלו. זה הפירוש שדוד המלך הרגו בתענית. הכוונה זה לא תענית, הכוונה היא התאווה, את ההתלהבות הזו, שברגע שאתה אומר לנפש הבהמית שלך, לגוף שלך, אני אתן לך מה שצריך. אבל שוב, כל אחד מכיר את עצמו. אז זה הפירוש שדוד המלך הרגו בתענית. ולמה באמת? ועם זה נסיים. כתוב בחסידות, איך אדם מגיע לאיסור? הרי יהודי, אומר האדמו"ר הזקן, אינו יכול ואינו יכול, אינו רוצה ואינו יכול להיות נפרד מאלוקות.
אם אני אשים פה על השולחן, סליחה על הביטוי, בשר חזיר, אף אחד מאיתנו לא יאכל את זה. למה? כי כל אחד מאיתנו יש לו את התחושה שאם אני אוכל את זה, אני גמרתי עם הקדוש ברוך הוא. ויהודי לא רוצה לגמור עם הקדוש ברוך הוא. לא רוצה לגמור עם הקדוש ברוך הוא. הוא יהודי. הוא לא רוצה לגמור עם השם. אז איך אנחנו עושים עבירות? אנחנו עושים עבירות כי בחלק מהעבירות אנחנו איבדנו את הרגש. איבדנו את הרגש ואנחנו לא מרגישים שהאיסור הזה פוגע בקשר שלנו עם השם. מאיפה זה בא? אז אומרים ככה, היצר הרע כתוב בחסידות הוא לא מתחיל באיסור. הוא אומר, תראה, קודם כל יש דברים שהם מותרים, זה מותר. מה שמותר, מותר. אתה לא חייב להתאפק על כל דבר, זה מותר, יש בד"ץ. תאכל איזה טילון ככה, כזה מגנום, טוב, מותר. אבל כתוב שברגע שהאדם משתמש במותרות באופן מופרז, בלשון החסידות הוא מתעווה עם עין, בלשון עביות, עב, הוא מתגשם. אדם מתהווה ומתגשם, וכשהוא מתהווה ומתגשם, מה גורם לו? מה התוצאה היא? חולשה דנשמתה. עכשיו שימו לב מה הנפש הבאמית עושה, הוא דוחף לך את מה שמותר. כשהוא דוחף לך את מה שמותר הוא עושה אותך גס, מגושם, ואתה מאבד את הרגש. הוא מחליש אצלנו את הנשמה כמה שהוא יכול. הוא מגביר את התוקף של הגוף, מוריד, מחליש את התוקף של הנשמה. כשהוא מרגיש שהוא עושה את זה מספיק, הוא ניגש אליך ואומר, מה אם דבר אסור? עכשיו אתה כבר לא מסוגל להגיד לו. אין לך כוח להגיד לו עכשיו. מרוב שהוא דחף לך דברים מותרים, הוא החליש אצלך את הנשמה, ואז שהוא בא לך לעמוד, להציע לך דבר שהוא אסור ממש, אין לך כוח לעמוד נגדו, כי זהו, אתה כבר גמור. הוא הוריד לך את כל המיץ. ובכן על זה נאמר שבעצם ריבוי המותרות הוא הסיבה לאיסור. ודרך אגב, עם זה נסיים, הרבי רש"ב יש לו ספר, הרבי רש"ב זה האדמו"ר החמישי של חב"ד, יש לו ספר שנקרא קונטרס העבודה. הוא מדבר שם על דברים בעבודת השם. והוא אומר משהו מאוד מוזר, כן, צריך לנתח את זה אולי בהתוועדות. הוא אמר שכל התאוות מקורם בתאוות האכילה. וכשאדם מחליש אצלו את התאווה הזו של האכילה, ממילא יחלשו אצלו, את כל שאר התאוות. הרדיפה זה אחרי הפינוק הגופני, זה מה שהורג אותנו. בעזרת השם נמשיך שבוע הבא. השיעור באדיבות, אתר יהדות TV, כל מרצי חב"ד במקום אחד.